השבוע אנחנו בפרשת וישב, וההפטרה לקוחה מעמוס. הקשר הפשוט בין ההפטרה והפרשה, תכף אפשר לראות שעמוס מתחיל את הדברים שלו, הוא אומר, כה אמר אדוני, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק, ואביון בעבור מעליים, אבל על מכרם בכסף צדיק זה בול מתאים לפרשה, ששם באמת יוסף, שנקרא יוסף הצדיק, הוא נמכר לעבד במצרים. אבל זה כמובן הקשר הפשוט, אבל יש הרבה יותר דברים בעומק. כמו שבעצם בסיפורי יוסף כולם, באמצעות יוסף מתחילה להתממש, להתגשם, תוכנית אלוהית של בריאת עם. מה שהולך לקרות באמצעות זה שזרקו את יוסף לבור ומכרו אותו למצרים, באמצעות הדבר הזה מתחילה בעצם להתממש אותה תוכנית שאלוהים אומר לאברהם בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדו 400 שנה ויענו אותם, ואחר כך הם יצאו ברכוש גדול. עכשיו, הדבר הזה לא ידוע, לא ליוסף, לא לאחיו, לא לאף אחד. בעולם הגלוי יש סיבה ותוצאה, יש קנאה של האחים, שונאים אותו על החלומות שלו, על זה שהוא מוציא דיבתם רעה, ומרוב קנאתם הם מוכרים אותו לישמעאלים. מי בכלל חושב שזה קשור לאיזושהי תוכנית אלוהית? אבל כשאנחנו לומדים את התורה, גם לעומק שלה וגם מבחינת התפתחות העלילה, אנחנו רואים שבסופו של דבר זה מה שקורה. בני ישראל יורדים למצרים, יש רעב, יוסף מחכה להם שם, נותן להם את ארץ גושן שטובה למקנה שלהם, ובסופו של דבר אנחנו משתעבדים ונהיים עם של עבדים. שהחוויה הראשונה של העם הזה זה עבדות, ואחר כך יציאה מעבדות לחירות, החוויה המכוננת של עם ישראל. אז כמו שיש קשר בין דברים כאילו טריוויאליים, כאילו שיש להם סיבות מאוד ריאליות בעולם הטבעי הגלוי, אבל זה לא מנותק מסיבה ותוצאה בעולם הנסתר, זה פשוט הולך במקביל ביחד. בעצם אותו רעיון אומר גם עמוס בהפטרה כאן, אבל הוא מתכוון למצב החברתי, המדיני, הביטחוני של עם ישראל בארצו. וכשהוא מתחיל והוא אומר, כה אמר אדוני על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו, זה סגנון קצת סתום, אבל הכוונה היא שהם כל כך הרבה פשעים עשו, חייבת להיות איזושהי תוצאה למעשים שלהם. זה נקרא על 3, בסדר? פשעי ישראל, אבל על 4 לא אשיבנו. חייבים להבין פה משהו, דרך איזשהו סבל שהם לא מתנהגים בסדר. אני לא רוצה להגיד עונש, לא אוהב את המילה הזאת, אבל הם צריכים לשאת בתוצאות שלהם. ומה שיפה לראות כאן, שמה שהנביאים מבטאים, זה בעצם, השורש שלו הוא בתורה. הם אומרים את הדבר הזה, כי הם אומרים, כאשר אתם פושעים, מושחתים, משחדים, אין משפט צדק, לא מגינים על החלשים בחברה, אתם חושבים שזה רק בינכם לבין חברכם שאתם מנצלים אותו, ויחי אתם הרווחתם משהו. אבל בעצם כל בעיה בין אדם לחברו, כל יחס, כל התנהגות בין אדם לחברו, יש עוד קוד אחד ששכחתם אותו. וזאת ההוויה שבראה את העולם ומבקשת את ה"ואהבת", שהכל יהיה פה באהבה, באחדות של ניגודים. ואותם אלה שכל כך כוחניים, שוכחים את הקודקוד הזה. אבל אני רוצה לקרוא לכם מה כתוב למשל בתורה. בספר שמות פרשת משפטים, אנחנו קוראים חוק כזה. כל אלמנה ויתום לא תענו. אם ענה תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. זאת אומרת, אתה תעשוק את העני, אבל הוא יצעק אליי ואני אשמע את צעקתו. ומה כתוב בהמשך? בחרה אפי והרגתי אתכם בחרב והיו נשיכם אלמנות ובניכם יתומים. אז עזבו את ההפחדה הזאת, אבל זה אומר, תהיה תוצאה בעולם הפיזי שלכם, לאיך שאתם מתנהגים. עכשיו אתם רוצים תאמינו, אתם לא רוצים אל תאמינו. ואז הוא ממשיך ואומר, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תשימון עליו נשך, אם חבול תחבול שלמת רעך, עד בוא השמש תשיבנו לו, כי היא כסותו לבדה, היא סמלתו לאורו, במה ישכב? והיה כי יצעק אליי, ושמעתי כי חנון אני. אז הנה, כמו שהתורה אומרת, שכאשר אתם עושקים את העני,
אז גם אני חלק מהתמונה, ותהיה לזה תוצאה, גם אם נדמה לכם כרגע שאתם שולטים במצב ואין עליכם, כמו שאומרים. אותו דבר בדיוק מדבר הנביא עמוס. הוא אומר כאן, מה אתם עושים? אתם, הישראלים של אז, כן? בתקופת בית ראשון, העשירים, האלה שמנצלים את כוחם. אתם, הוא אומר, ועל בגדים חבולים יטו אצל כל מזבח, ויין אנושים ישתו בית אלוהיהם. מה זה בגדים חבולים? חבול. זה משהו שהם לקחו כערבון. אז הם לוקחים את הדברים עליהם, והולכים לבית האלוהים עם דברים שבעצם הם לקחו מאנשים שהיו חייבים, שבגלל העוני שלהם, אין להם לשלם את החובות שלהם. אז הם לוקחים מהאנשים את הדברים האחרונים שלהם, ונהנים מהחיים איתם. וגם מה שהוא אומר כאן בהמשך, ויין אנושים ישתו בית אלוהיהם. יין אנושים זה יין אולי שהם לקחו ככנס, בתור כאילו עונש מעניים. והרי עני זה אדם שאין לו, צריך לעזור לו, לא לנצל את החולשה שלו ולעשוק אותו ולקחת ממנו עוד יותר. והתורה אפילו אמרה, אם אתה לוקח ממנו כערבון משהו במשך היום, כאמצעי נגיד לחץ שיחזיר לך, אבל בלילה אין לו משהו אחר, אתה חייב להחזיר לו את זה. זה כאילו בניגוד להיגיון ישר, אם אתה רוצה שיחזיר לו דווקא, אל תיתן לו בלילה את זה, שירגיש מה זה שאין לו, אולי הוא יהפוך את העולם וימצא לך את ההלוואה שהוא צריך להחזיר לך, אבל לא, זה הדבר היחיד שיש לו ואתה תיתן לו, ואם לא, הוא יצעק אליי ואני אשמע. אז בעצם אותו רעיון עובר כחוט השנים מהתורה אל הנביאים. אין נביאים בלי תורה. ואומר כאן הנביא, אתם עושים בדיוק את כל הדברים שאתם לא צריכים לעשות, ואז הוא אומר, מה יהיה לכם? הנה אנוכי מעיק תחתיכם, כאשר תעיק העגלה המלאה לעמיר. יש עגלות כבדות ממסע של קציר, הרבה כובד, אבל ההתנהגות שלכם בסופו של דבר תעיק אליכם, תיצור מועקה בתחומים הביטחוניים, המדיניים, החברתיים. אבל מה? צריך להבין שיש פה גם את הקודקוד הרוחני הזה. והוא ממשיך ואומר אחר כך, ועבד מנוס מקל וחזק לא יאמץ כוחו וגיבר לימלט נפשו ותופס הקשת לא יעמוד וכו'. כל מיני אנשים נותן תיאורים שיש להם כוח פיזי חזק, אבל בסופו של דבר, בגלל שהם סוטים, מפספסים, חוטאים, וגם פושעים, כי זה בזדון מבחינה רוחנית, הכוח שלהם ילך להם. ואז הוא אומר, כשזה יקרה לכם, ואתם לא תדעו למה, תגידו, איך זה יכול להיות? אנחנו היינו בסדר. אז הוא אומר, תדעו לכם, שלכל תוצאה, בין טובה ובין רעה, יש סיבה בעולם. והוא מביא כאן כל מיני דוגמאות מאוד מפורסמות, הישאג אריה ביער וטרף אין לו, היתן כפיר קולו ממעונתו בלתי ימלכד, הילכו שניים יחדיו בלתי נולדו. כשאנחנו רואים איזו תוצאה בעולם הטבע, יש לזה סיבה של מחשבה קודם, של מחשבה. וכאשר הפושע הזה, הכוחני הזה, מנצל מישהו, המחשבה שלו, אני ארוויח. אבל יש מחשבה גבוהה מעליו, שאומרת, אתה לא תרוויח. אתה לא תשב לנצח עם הכוח שלך, והמחשבה הזאת היא עליונה על המחשבות של עולם החומר. וכאשר הנביא כאן נותן כל מיני דוגמאות של סיבה ותוצאה בעולם הטבע, לאט לאט הוא מגיע גם אל העולם שלנו, האנושי. הוא אומר, אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, ואז הוא אומר, אם תהיה רעה בעיר והוויה ואדוני לא עשה, זאת אומרת, תמיד יש לחפש את המימד הרוחני, התודעתי, המחשבתי, שמביא לתוצאות הגרועות, לסבל בעולם שלנו. אבל בסופו של דבר, מה שמלמד אותם מהפרשה, בפרשת וישב, וכל סיפורי יוסף, מתחת של הרעה הזאת, הטוב שם מסובב אותו, כמו שאומר הרב קוק, כל עוד צריך הטוב שכלול בעולם, הרע יפעל את פעולתו. וזה גם מסר מאוד חשוב, שכמה שאנחנו סובלים, הכל לטובה. ואם אנחנו נבין את המחשבה הרוחנית, שבגללה הושחת החומר, וגם בממד האישי, וגם בממד החברתי, הלאומי, האוניברסלי, איתם לנו. והלוואי, בסוף נגיע לאותו מעמד כמו שהגיע יוסף ולמודעות שלו, שהוא אומר לאחים שלו, אתם חשבתם לרעה, ואלוהים חשבה לטובה. תודה.